מנהיג הציבור החרדי ליטאי, הרב שמריהו יוסף חיים קניבסקי, שהלך אתמול לעולמו בגיל 94. הלוויה בבני ברק תחל בשעה 11 מחר, ובמשטרה מעריכים שמאות אלפים ילוו את הרב בדרכו האחרונה מחוץ לביתו בבני ברק. נמצא כתבנו עקיבא וייס. עקיבא, שלום, איך זה נראה שם כעת? כן, שלום דובי, כאן מרחוב רשב"ם 23, ביתו של מנהיג הציבור החרדי לתאי, הרב חיים קניבסקי, זיכרונו לברכה, שהלך לעולמו ביום שישי, שעות לפני כניסת השבת. אפשר לבקש מאורן הצלם להראות לנו איך נראה כאן מסביב הבית, מאות רבות של אנשים שמגיעים לכאן כדי לחלוק את הכבוד האחרון, למרות שהמסע הלוויה לא אמורה להתקיים, הם ממש היום, זה אמור להתקיים מחר בשעה 11, וככה נראה המבואות כאן. כאן לביתו של הרב קניבסקי. מי שנמצא כאן, מבקש גם מאורן שראה לנו איך נראה ממש המדרגות לביתו של הרב. המדרגות פה די סטרילים, יש פה כוחות הבטחה מאוד גדולים כדי לשמור. מי שכן נמצא בפנים שם, לבני המשפחה, אנשים המקורבים מאוד, וחבר הכנסת משה גפני, יושב ראש יהדות התורה, מגיע לכאן, יושב כאן ממש ברגעים אלה עם קציני המשטרה, ביחד עם נכדו של הרב קניבסקי, כדי בעצם לארגן את המסע הלוויה מחר בשעה 11. עדיין לא ברור לנו, גם למשטרה עדיין אין את המסלול של מסע הלוויה, אבל מסע הלוויה הולך לקחת אותנו מחר למאות אלפים שיגיעו מכל רחבי הארץ. בריכוזים החרדים כבר מעדכנים על תגבור של אוטובוסים וכלי רכב, כי מבינים שמחר בשעה 11 כבר לא יהיה אפשר להתקרב לבני ברק, אז כבר מהלילה אנחנו נראה אלפים רבים שמגיעים לפה לישון פה, יחכו פה במהלך כל הבוקר למסע הלוויה שיתחיל בשעה 11, ושוב לראות את התמונות של ההמונים ההמונים שמגיעים לכאן לחצרו של ביתו של הרב קניבסקי כדי להיפרד. ההלם פה מאוד גדול, אנחנו ידענו שהרב קניבסקי בימים האחרונים הרגיש פחות טוב, אבל הפטירה עצמה הגיעה ברגע טרגי כזה במהלך חג הפורים של ירושלים. אנחנו פה, נמשיך לעדכן אתכם התפתחויות לקראת הלוויה מחר. עקיבא, תודה רבה, ועוד מעט נראיין כאן את יושב ראש ש"ס אריה דרעי. כ-3,000 שוטרים יאבטחו את לוויית הרב קניבסקי מחר בבני ברק. צירים מרכזיים ייחסמו כבר מ-7 בבוקר. איתי שיקמן מצטרף אלינו עם הפרטים על ההיערכות ועל הסדרי התנועה. איתי, אנחנו איתך. כן, שבוע טוב דובי. פקודת אדמו"ר, זה שם המבצע. מבצע הלוויה של הרב חיים קניבסקי שיובא למנוחות מחר בשעות הצהריים, ואנחנו כבר יכולים לומר דובי, משעות הבוקר המוקדמות גוש דן, ואם תרצה המדינה כולה, הולכת לעמוד מלכת, ואולי נראה את מפת החסימות מהשעה 7 בבוקר. אתה יכול לראות את זה כבר מאזור מחלף מורשה ואפילו צומת רעננה במידת הצורך, דרך הכבישים שמובילים לכביש 4, 471 ו-461, כל הכבישים הללו והצמתים שיובילו לכביש 4 ייחסמו, ומדרום כל אזור מחלף גנות ייחסם לתנועה, והתנועה תופנה לכביש מספר 1 באזורים הללו. יש היערכות מאוד גדולה של המשטרה, כאמור, מסביבות השעה 7 בבוקר, וייתכן ועד השעה 10 בלילה רק אוטובוסים יורשו להיכנס לאזור הזה. באזור מחלף גבעת שמואל יוקם טרמינל שאוטובוסים יוכלו לפרוק את כל מי שמגיע, אבל רק להלוויה, כל תנועה אחרת לא תורשה להיכנס לאזור הזה. נאמר, פקודת אדמו"ר כוללת כ-3,000 שוטרים שילוו את מסע ההלוויה הזה. בזמן שהרב יוכנס לרכב שיוביל אותו מביתו לבית העלמין, מאות שוטרים אמורים להקיף את אותו רכב כדי למנוע התקהלות וגודש, וכמובן יש את החשש מאותה צפיפות. ונאמר, אפילו מסוקים צבאיים ימתינו באזור אצטדיון רמת גן במידה וחלילה יש אירוע רב נפגעים לפינוי פצועים. ועכשיו דובי, נצרף אלינו את המרואיין לערב הזה, ניצב משנה אמיר ג'יבלי מאגף התנועה. ערב טוב ניצב משנה ג'יבלי. קודם כל, ההיערכות שלכם למחר, מה ההצעה שלך, הראשונה שלך לאזרח לקראת מחר בבוקר, כל מי שרוצה להגיע לאזור גוש דן? זה שבוע טוב. שוב, בפתח דבריי אני מבקש לשלוח תנחומים בשם כל משטרת ישראל למשפחת הרב קניבסקי ולקהל חסידיו. כמו שפירטת, באמת מדובר באירוע הגדול ביותר שככל הנראה אנחנו נחווה במשטרת ישראל. ההמלצה שלנו היא זה לא להגיע בכלל לאזור גוש דן, וגם אם ממש צריכים לצאת לפני השעה 7, כי כמו שפירטת, החל משעה 7
הכבישים ממחלף מורשה, ואם זה יחמיר אנחנו יכולים גם לחסום מאזור רעננה, משטרת ישראל, אגף התנועה, ערוכים לבצע חסימות גם במקומות רחוקים מהגזרה שפירטת. אנחנו ממליצים לנהגים לא להתקרב לאזור, לתכנן ולהיות ערוכים לנסיעה ממושכת בעומסי תנועה כבדים שככל הנראה יהיו בכל הכבישים, גם בכביש 6, גם בכביש 20, גם בכביש 2, ולכן להיות סבלניים, להישמע להוראות השוטרים, לעקוב אחרי ההנחיות שאנחנו נפיץ לאורך כל היום. ניצב משנה ג'יבלי, אנחנו זוכרים אירוע המוני אחר עם צפיפות. אגב, אנחנו מדברים על בני ברק, אזור מלכתחילה צפוף, אזור בית הרב הוא מאוד מאוד צפוף. איך אתם מתמודדים עם הצפיפות שם? כמובן, כולנו זוכרים את אסון מירון לפני פחות משנה. איך מונעים שתמונות כאלו לא יחזרו? אנחנו כל הזמן מפיקים לקחים, אנחנו נערכים לבודד גם את הרכב של הלוויה. כל דבר שיוכל למנוע צפיפות ודוחק, וגם אם חס וחלילה לא עלינו יהיה אירוע, אנחנו ערוכים עם כוחות, כמו שאמרת, מסוקים צבאיים, מסוק משטרתי שירחף פה לאורך כל האירוע, ואני תקווה שהאירוע הזה יעבור בשלום. ניצב משנה אמיר ג'יבלי, תודה רבה לך על הדברים האלה. כן, דובי, אתה שומע את ההערכות של משטרת ישראל. אנחנו צופים כאן מאות אלפי אנשים, אם לא יותר מכך, מחר, הלוויה כבר משעות הבוקר המוקדמות, חסימות בכל אזור גוש דן. דובי. תודה רבה. מנהיגי ציבור מכל הקשת, חרדים כחילונים, ספדו ביממה האחרונה על הרב קניבסקי, שזכה לכינויים בכיר הרבנים החרדים, גאון התורה, גאון הדור, פוסק הדור, שר התורה. יאיר אטינגר על מנהיג הזרם הליטאי שהפך לנערץ בקרב העולם החרדי כולו. כשנודע אתמול דבר פטירתו של הרב חיים קניבסקי, ציבור גדול נאסף מחוץ לביתו בבני ברק. בירושלים, סעודות הפורים התפזרו, השמחה הפכה לאבל. ברכה והצלחה לכולם. הרב חיים קניבסקי, שכונה שר התורה, היה מרן מסוג אחר. יש לו תאומה, הם הגיעו אחרי 6 שנים. הרב ברך וברוך השם. נולדו אחרי 6 שנים, סבא ברך, נולד להם תאומים. ברוך השם, את תמיד חוכם וירא שמיים. הרב קניבסקי זה לא סגנון רגיל, הוא רב שדומה למלאך אלוקים צבקות. אתה יודע שהוא יודע את מה שאתה חושב, אתה יודע את זה. הרב קניבסקי הוא גדול מרבן שמו, יודע את כל התורה כולה ברמות הזויות שלו, שלא שייך בכלל לתאר, אבל הסגנון שלו הוא קצר. הוא לא עושה דיונים ארוכים, הוא מכריע הכרעות הכי כבדות משקל במספר משפטים בודדים וחוזר לתלמודו. שרתו אירו הלוחו והגודו. מנהיג של אליטה למדנית שקידש גם ברכות ומיסטיקה, מוביל קו בדלני מול המדינה החילונית שהנהגתה חזרה אחריו בלי הרף. אדם שחי חיים צנועים, בלי שיאים או כיבוש עמדות מפתח, ובכל זאת הפך בזקנתו לגדול הדור ולמנהיג המשפיע ביותר על החרדים בישראל. נקדם את בני זקני ומאירי הדור, ובראשם מורון שר התוירו. עם הגל הראשון של הקורונה בישראל, הוא התנער מהוראות משרד הבריאות וקבע דין נפרד לצון מראיתו. המדינה רוצים עכשיו להגיד שכל החיידרים לא ילמדו, גם בישיבות, אבל בעיקר בחיידרים, שלא ילמדו עכשיו. השאלה אם סבא חושב שצריך לבטל את החיידרים בגלל זה. חלילה. אבל אז, דווקא כשהתחיל להדריך את הציבור להיזהר ולהיבדק, הוא עצמו חלה בנגיף. שואלים בחול המועד, מותר לבצע כזאת בדיקה? סיפורו מתחיל ונגמר כאן בדירה פשוטה ברחוב רשב"ם 23 בבני ברק, מוסד המכונה גם סתם רשב"ם, ומייצג את מוקד הסמכות והכוח שנבנה סביב הרב חיים קניבסקי. ראש הממשלה שלי זה הרב קניבסקי. הוא היה למדן ליטאי שחיבר מדף עמוס בספרי הלכה ופירושים, אבל מעולם לא נשא במשרה רשמית,
לא ראש ישיבה, לא רב קהילה, לא דיין. עוצמתו החד פעמית באה מכיוון אחר. גינונים יוצאי דופן של אדמור, שם של צדיק יחיד בדורו. עוצמתו של המוסד הזה, רשב"ם, תורגמה בין היתר לתורי ענק שהסתרחו כאן יום יום לאורך שנים רבות. זרם בלתי פוסק של חרדים מכל הזרמים וגם לא חרדים. יהודים בכירים, יהודים פשוטים, ספרדים ואשכנזים מישראל ומחול שביקשו עצה וברכה ממנו או מאשתו הרבנית בת שבע שנפטרה ב-2011. מדברים לי על זה. זה בפתאי? זה משבוח העמול. זה חמי? זה משבוח העמול. הוא עצמו היה בן לאצולה הליטאית, קשור למייסדי החרדיות הישראלית. אביו היה סטייפלר, דודו החזון איש, חותנו היה פוסק הדור הרב אלישיב. הוא היה מבין מקימי דגל התורה, וקולו נשמע בהבלטה בכל מאבק חרדי לאורך השנים. אבל את ההנהגה הוא נטל לידיו רק על סף העשור העשירי לחייו, עם פטירתו של הרב אהרון לייב שטיינמן. הרב קניבסקי לקח צד במאבק ההנהגה בציבור הליטאי, והפך גם בלי תואר רשמי למנהיג העל של מועצת גדולי התורה. בשבוע הבא יש את הבחירות, יום שלישי. אותו חדר בדירתו הצנועה הפך כעת למקום שבו נקבעות רשימות המועמדים לכנסת, ומתוכו הותנעה גם מכונת הבחירות שהבטיחה למשה לאון את בחירתו לראשות העיר ירושלים. בד בבד, הרב קניבסקי לא נטש את קבלת הקהל והסנדקות, את הברכות והתפילות ואת תעשיית הצדקה המשגשגת שהוא הוצב כפרזנטור שלה עד יומו האחרון, ואולי גם בהמשך. הרב קניבסקי, ששייך לדור המייסדים של החברה החרדית בישראל, נוטש אותה בשעה מטלטלת. צל כבד מונח על מוקדי הכוח הישנים, על המפלגות, על מערכות הצדקה והכלכלה, וגם על מוסד דעת תורה וסמכותו של גדול הדור, שבשנים האחרונות היו מזוהים בעיקר עם הרב חיים קניבסקי. שלום לאריה דרעי, יושב ראש ש"ס. שבוע טוב, בשורות טובות. קודם כל תנחומנו. הרב קניבסקי לא היה הרב שלך, ובכל זאת, אם אפשר לשאול, ובכל זאת. הוא היה הרב שלי. אני במשך עשרות שנים, אני מדבר כבר קרוב ל-35 שנה, ויותר אפילו, שהייתי בן בית אצלו. הייתה לי איתו קביעות כל שבוע, למעלה, קרוב לשעה, במשך הרבה מאוד שנים. וגם בשנים האחרונות, כשהייתי אצלו קבוע, כיוון שהרב קניבסקי לא היה שייך לאף חוג. זה נכון שבאופן פורמלי, בשנים האחרונות, אחרי פטירתו של הרב שטיינמן, הוא הפך להיות מנהיג של דגל התורה, אבל הוא המשיך להיות מנהיגם של כל ישראל. כמו שאמר כתב שלכם, ספרדים ואשכנזים, חרדים וחילונים, מסורתיים, פשוטי עם וחשובי עם, בארץ ובחוץ הארץ, הרגישו שזאת הכתובת המרכזית שלהם לכל עצה, לכל ברכה, לכל צרה ולכל שמחה. כך אני הרגשתי וכך נהגתי, בלי קשר לכך שאני יושב ראש תנועת ש"ס, ושיש לנו מועצת חכמי התורה, ושיש לנו גדולי תורה, כיוון שגם גדולי התורה שלנו כיבדו מאוד מאוד את שר התורה הרב חיים קניבסקי. הוא היה מחוץ בכלל לכל מסגרת, לכל הגדרה. פשוט הרב קניבסקי זה היה הרב קניבסקי, שייך לכל עם ישראל. אף אחד לא יכול להגיד שהוא רק שלי. נכון, כולם אמרו שהוא שלו, שהוא שלהם, אבל אף אחד לא יכול להגיד הוא רק שלי. זה הייתה כוח מעלתו וכוח גדולתו. אתה יודע, אתה למדת במוסדות הליטאיים בישיבת חברון, בתקופה של הרב שח, שאז הגדירו אותו באמת כענק הדור. האם אתה תוכל ככה לאפיין את דמותו של הרב קניבסקי מול אותם נפילים שכיהנו אז, הרב עובדיה במועצת חכמי התורה, הרב שח מעל הציבור הליטאי, למי שפחות בקיא, האם תוכל לתת בו סימנים? תראה, כל גדול יש לו את האפיונים שלו ואת הנהגות שלו. הרב קניבסקי, רוב הציבור
בעיקר הציבור הכללי מכיר אותו מהברכות שלו, אולי אפילו מיסטיקה קצת, מהצדקות שהוא היה מבקש מעם ישראל לתרום, והוא היה חי אפשר לומר עליו את מה שנאמר בגמרא, כל העולם כולו ניזון בזכות חנינה, רבי חנינה בן דוסה, וחנינה בני, כך אומר הקדוש ברוך הוא, מסתפק בקו חרובי מערב שבת לערב שבת. כל מי שראה את הפשטות שלו ואת הצניעות שלו, ידע מי זה, מה זה הגדלות שלו. אבל רב חיים קניבסקי, אנשים אולי לא יודעים, שהוא היה גדול המתמידים של הדור הזה. הרב חיים קניבסקי היה מסיים כל שנה בערב פסח, ואני זכיתי כמה פעמים, זה היה מוקדם מאוד בבוקר בערב פסח, היינו קמים באמצע הלילה לנסוע ולהגיע לשם, והוא היה מסיים כל שנה את כל התורה כולה, מי שיודע מה שאני מתכוון, זה כל התנ"ך, זה כל התלמוד ירושלמי, תלמוד בבלי, שולחן ערוך, טור, רמב״ם, זוהר, כל ספרה וספרי ותוספתא, כל התורה כולה הוא היה מספיק לסיים אותה בשנה אחת. כל יום היה לו חובות שלו, ככה הוא קרא לזה, והוא היה לומד כסדר, היה לו סדר קבוע שכל שעה מה הוא לומד עד שהוא מספיק את כל הדבר הזה. ולמרות כל זה, לנתק דג מהמים ומפרפר יותר מאשר רב חיים קניבסקי, להוציא אותו מהתורה, ולמרות כל זה היהודי הזה קיבל יותר מכל אחד אחר קהל, כן. וקהל פשוט וקהל זה שבאים, כל אחד מבקש ברכה על כל מיני דברים, זה, והוא היה מקבל את כולם בסבר פנים יפות. זה רק נבע מתוך אהבת ישראל מוחלטת. הוא לא יכל פשוט להגיד לא ליהודי שהיה בא לבקש ממנו את הדבר הזה, ומצד שני התורה הייתה מסוס חייו. עוד הרבה זמן ייקח לנו להגדיר אותו, אנחנו פשוט לא עיקלנו. אני באופן אישי לא עיקלתי, לא התכוננתי לדבר הזה. לא. יום שישי לפני שבת היינו באמצע סעודת פורים, וכשקיבלנו את הידיעה הזאת היה הלם מוחלט, שעד עכשיו אנחנו עוד לא מבינים, רק כשאני מתחיל לדבר קצת על זה, אני מתחיל להבין את גודל העבדה ואת את החוסר הגדול שיהיה לכל עם ישראל בארץ ובעולם, שהדמות הזו לא תהיה איתנו ביחד. הרי דרי, זה עבר עליך, אתה עיקר, אתה חווית את זה ב-2013, כאשר הרב עובדיה הלך לעולמו, בינתיים הסתלקו אחרים, והנה הרב קניבסקי נפרד מאיתנו. השאלה, מה הלאה? האם ההנהגה הרוחנית הזאת של ענקי דור, שנולדו שם בעשורים הראשונים של המאה שעברה, האם היא יכולה להימשך? האם זה מחייב איזה שינוי חשיבתי? אולי הפוליטיקאים יהיו מנהיגי הציבור החרדי בלי ההנהגה רוחנית מעליהם. איך זה יראה הלאה? תראה, אצלנו, אצל הספרדים, היה לנו חסד גדול מאוד. מצד אחד, היה לנו את הרב עובדיה יוסף מרן, שהוא היה באמת דמות שאי אפשר לתאר את גודל ההשפעה שלה על כל אחד ואחד מאיתנו. ולמרות זאת, כיוון שעוד בחייו, הוא הכתיר את הרב שלום כהן ואמר, יש לו פה קדוש, כל מה שהוא יגיד לכם תעשה פיף כפי, זה הלך כאילו באופן טבעי, ובאמת ראש הישיבה שיבדל לחיים טובים, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, שהרב שלום כהן ממשיך להניג אותנו ומועצת חכמי התורה, ורואים את ש"ס היום, מלוכדת, מאוחדת והכל. אצל האשכנזים, אצל החסידים, יש להם את האדמו"רים, ואצל הליטאים הם עברו באמת, יהיה להם תקופה, יש את ראש הישיבה הרב אדלשטיין, שגם הוא לא צעיר כל זה, אבל אין מה לעשות, דור דור, איך כתוב, משה מסר תורה לישוע, וישוע לזקנים וזקנים, מסרו מדור לדור, אין ספק שיש ירידת הדורות, אבל לא לחינם חז"ל גם אומרים שיפתח בדורו כמשה בדורו, ואני מאמין שהמסורת הזו של ההנהגה של דעת תורה תמשיך להיות בציבור החרדי, יש ציבור גדול מאוד, על זה הוא גדל, על זה הוא התחנך, והם ימשיכו בדרך הזו, והשם יעזור, שיעריכו, שכל חכמי ישראל מכל העדות שנמצאים איתנו היום, שהקדוש ברוך הוא יאריך את ימיהם, ישלח להם רפואה שלמה. תודה רבה לאריה דרעי, יושב ראש ש"ס, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו, תודה. בשורות טובות. אנחנו חוזרים לעקיבא וייס אל בני ברק, ואיתך חבר הכנסת משה גפני, עקיבא, שיושב ראש סיעת דגל התורה. כן, דובי, כאן מחוץ לביתו של הרב קניבסקי. איתנו יושב ראש דגל התורה, חבר הכנסת משה גפני, בערב כזה קשה. אתה יוצא עכשיו מהפגישה בביתו של הרב עם הפיקוד המשטרה. מה אנחנו יודעים לקראת הלוויה, אם יתקבלו החלטות לקראת מחר? אנחנו יודעים שאנחנו עכשיו באירוע של אסון גדול מאוד. גדול הדור נלקח מאיתנו, אדם שביתו היה פתוח לכולם, לכל החוגים, לכל הקבוצות, לכל האנשים בישראל ובעולם. ויש לנו את הדברים המפעימים שהיה אצלו בבית, לצערנו הרב, הוא נלקח מאיתנו, מחר הולך להיות אירוע שהוא חסר תקדים בגודלו, במציאות הזאת שבה
ישבנו עם המשטרה, אנחנו קוראים לשמור על הסדר. גם המשטרה מבקשת את זה וגם אנחנו מבקשים מהאנשים. צריך לעשות הכל שהאירוע, שהוא אירוע חסר תקדים בגודלו, כפי שאמרתי, האירוע הזה, אנחנו מקווים שהוא, ומתפללים, שהוא יסתיים באופן כזה, שהוא יהיה מכובד, לא תהיה פגיעה חס וחלילה, לא יהיה דבר שלא ראוי שיהיה, שאנשים יבואו ושיבואו מוקדם. ואנשים רוצים לבוא מכל הארץ, באים גם מכל העולם. ולכן אנחנו מבקשים מכולם לשמור על הסדר. אני סיימתי עכשיו ישיבה עם הפיקוד הבכיר של המשטרה כאן, ואני מקווה שאכן כך יהיה ושהדברים יעשו באופן שאנשים יוכלו לבוא, לתת את הכבוד האחרון. אנשים רוצים את זה, ושישמרו על הסדר באופן כזה שחס וחלילה לא יקרה שום דבר שהוא איננו ראוי שיקרה. הרב גפני, לצופים שיושבים אצלנו בבית וקיבלו את הבשורה, מי זה בעצם הרב קניאבסקי שהם רוצים ללמוד עליו? מי זה המנהיג הגדול הזה שכל כך הרבה אנשים יגיעו מחר ללוויה? אדם שהיה קדוש מרחם, אדם שכל חייו היו בלימוד תורה, והוא היה מפסיק מללמוד תורה כדי לברך את האנשים, כדי לשמוע כל אחד את הצרה שלו, את כל אחד עם הנושאים שיש לו. לאו דווקא אנשים דתיים בכלל, אנשים מפורסמים שאינם דתיים, שיש לנו את הסיפורים האלה שאנחנו מכירים, שהוא בירך אותם וברכות התקיימו. והוא למד כל החיים שלו, הוא לא הפסיק רגע, כולם ראו את זה, והוא היה מפסיק רק כדי לברך את האנשים שבאו אליו, כדי לתת להם עיצה, והעיצות שלו היו עיצות מועילות, והברכות שלו, ברכות שהתגשמו. השם נתן והשם לקח, יהי שם השם מבורך, מעתה ועד עולם. כן, תודה רבה חבר הכנסת גפני. אנחנו גם רואים את נציגי המשטרה, פיקוד המשטרה. האם אנחנו יכולים להבין מה קורה מחר, האם יש לנו כבר צפי? כן, אנחנו בהערכות מלאה לקראת מחר. אין ספק שמדובר באירוע בקנה מידה גדול שטרם ידע המדינה. משטרה נערכת בכל מערכיה וכוחותיה, גם על הצירים וגם בבית הרב, בבית העלמין ולאורך הציר, וכדי להביא את הדברים לסיומם בצורה הבטוחה ביותר. כן, אלו הדברים כאן מרחוב רשב"ם, ביתו של הרב קניאבסקי. אנחנו ממשיכים לאסוף פרטים לקראת האירוע מחר. ראש עיריית בני ברק אומר לנו שעדיף להגיע כבר בשעות הלילה לאזור העיר בני ברק, כי מחר צפוי לנו קריסה בכל הכבישים. עד כאן מביתו של הרב קניאבסקי, אנחנו נשוב לכם בהמשך עם עוד פרטים. תודה רבה, עקיבא וייס, תודה. אנחנו עם יאיר אטינגר, פרשננו יאיר, שלום, ערב טוב, שבוע טוב. האם תוכל להסתכל קדימה לציבור החרדי הליטאי ולומר מה הלאה? אז יש לנו את הרב אדלשטיין, שזו הייתה מין הנהגה דואלית של הציבור הליטאי, הוא יושב ראש, ראש ישיבת פוניבז', ראש מועצת גדולי התורה של דגל התורה, והוא בן 98. מה הלאה עם הציבור הליטאי? כן, אז ההנהגה תימשך בה, היא מסורה לרב אדלשטיין. הרב קניאבסקי היה באמת חותם פרק במובן הזה שהוא היה מנהיג ייחודי. לא היה לו תפקיד פורמלי, אין כרגע כיסא למלא. זה לא תפקיד שהוא מילא, הוא היה מנהיג על לאחר פטירתו של הרב שטיינמן ב-2017, שהוא היה מנהיג הליטאי הקודם. קיבל את ההנהגה הרב אדלשטיין, אבל הרב קניאבסקי נכנס, וזה דבר אחד, זה דבר מדהים, שהוא בעצם הפריחה המאוחרת של הרב קניאבסקי, שהגיע להנהגה ממש בשנים האחרונות, והוא לא אדם צעיר, וזה קרה בגלל תנאים שונים שקרו בציבור הליטאי. ואיזשהו חוסר, ואיזשהו חוסר, ואקום. הפילוג הליטאי ועוד כהנה וכהנה, והוא היה מנהיג שמצד אחד הזכיר לציבור החרדי את הדורות הקודמים, את אביו, הרב יעקב ישראל קניאבסקי, הסטייפלר, ממש ממייסדי החרדיות הישראלית, ואת דודו החזון איש, ואת חותנו הרב אלישיב, הוא היה קשור לדורות הקודמים, אבל מהצד השני, כל זה לא היה מספיק בשביל המעמד שלו. המעמד שלו נבנה באופן עממי. הוא היה מנהיג ליטאי מאוד מאוד שונה, לא היה ראש ישיבה, לא היה דיין, לא היה ראש קהילה. הרחוב, התורים האלה שאנחנו ראינו קודם, התורים מול הבית שלו בחייו, הם אלה שעשו אותו למנהיג מאוד מאוד ייחודי. במובן הזה אני לא רואה מנהיג שממלא את החלל הזה, אבל כל דור והמנהיגים שלו, בסופו של דבר יש כאן מנהיג שהלך לעולמו בשיבה טובה, והדור הבא של ההנהגה ייראה מן הסתם באופן שונה.